אדוני, ויאמר אדוני אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם לנפש לא יטמא בעמיו. קים לשרו הקרוב אליו וכולי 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 וכולי, כל אותם דינים שמדברים על כהנים. חז"ל אומרים אמור ואמרת, להזהיר, מה זה אמור ואמרת? יש פה כפילות. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמיו. או ואמרת עליהם, מה זה אמור ואמרת? זה כפילות. אומרים חז"ל אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. מה זה אומר? שהאנשים הגדולים מוזהרים, הכהנים, על הבנים שלהם הקטנים שהם כהנים קטנים, להזהיר אותם מגיל קטן שלא יטמאו טומאת מת. לכהן אסור להיטמא למת. כהן אסור להיות בהלוויה בתוך דלת אמות של מת. אסור להיכנס לבית קברות. אסור לו להיות במקום שמעיל על מת. מה זה אומר? אם יש מיטה של מת, מתחת לעץ או מתחת לבית, אפילו אם עומד שם והוא עומד פה, יש גג אחד, הוא נטמא בטומאת מת, הוא עובר איסור דאורייתא. מקבל על זה 39 מלכות. חמור מאוד. אז לכן צריך לשמור, האבא אמור לשמור על הבנים שלו, שלא יחטאו. להזהיר גדולים על הקטנים. וזה לא רק מדובר על כהנים. כל אדם ואדם בעולם צריך לדעת שהוא מצווה לחנך את בנו. ולשמור אותו, וללמד אותו דרכי אמונה, דרכי יושר, ללמד אותו דרך התורה, שילך בקו ישר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לעשות ממנו. כמו שאנחנו רואים, שבאמת בבר מצווה, האבא אומר, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. איזה עונשו של זה? עד הבר מצווה, כל העונש של העבירות של הבן, האבא מקבל אותו. למה? למה לא שמע אותה עליו? אתה היית צריך לחנך אותו. הוא עשה טעות, אתה משלם. אז בבר מצווה, ברוך שפיטרני, היום הוא גדול, הוא כבר אחראי לעצמו. סיפרתי לכם, פעם היינו פה, ציון זוכר את זה, היינו פה בבוקר ו... יודעים, יש מסכנים אנשים רחוקים מתורה, לא יודעים כלום, אז הוא בא עם הבן שלו בר מצווה. באו כמה אנשים, דודים וזה, אז הם באו לפה. אתה יודע, יש כאלה מניחים תפילין בכבוד הבר מצווה, אז בכלל לא יודעים איך מניחים, אחד שם את התפילין לאוזן, אחד שם... מסכנים, לא יודעים כלום, ממש מבין. כואב לראות, התפילין שהם פותחים אותם, אתה רואה שהכל דבוק, מרוב שלא פתחו אותם. אתה רואה את החתן בר מצווה, שמו לו תפילין, מסכן בא עם קודשים כאלה, והתפילין היו בפנים, אתה לא רואה את התפילין בכלל, הם מתחבאים בתוך הקוצים שלו, לא רואים כלום. עכשיו, כשהם עלו, כשהוא עלה לתורה, הוא קרא. אז אמרו לו, תגיד, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. שים יד על הראש ותגיד. אז האבא צריך כביכול לשים יד על הראש של הילד ולהגיד, אז הילד שם יד על הראש של אבא שלו ואמר, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. איי, ואי. האמת שהוא צודק. האמת שהוא צודק, פטרני מעונשו של זה, אבא שלו, אני לא יודע לאן לקח אותו מסכן, כיוון אותו הפוך. אבל זה נורא ביום. תדעו לכם, ילד שגודל בלי תורה, אני אומר לכם את האמת, אתה רואה, ילד בא לבר מצווה וכזה תלוש, נקרא לך הנשמה. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה זה תורה, הוא לא יודע מה זה שמה ישראל, הוא לא מבין מה זה התפילין האלה, מה זה הקופסאות האלה, הוא יודע מה רוצים ממנו. הוא בטוח שזה טקס שצריך לעשות, שמים בארון ולהתראות, ביי. יש עניין להצטלם ליד הכותל, אמרתי לכם פעם, לפני שנים, לא זוכר, אולי 8-9 שנים, בירושלים, ליד הכותל המערבי, הרב של הכותל מצא בתוך הצפרדע עשרות זוגות תפילין בתוך הזבל. מה, מי זורק תפילין בזבל? אז הוא עשה בירור מהיר, אמרו לו, עכשיו היו פה בית ספר חילוני, עשו בר מצווה מרכזית לעשרות נערים. אז הוא קרא למנהל, אמר לו, תגיד לי, הייתכן? אתם זרקתם תפילין בפח? אמר לו, כן. אבל מה זאת אומרת? אמר לו, תשמע, מה זאת אומרת? אני לא מבין מה אתה רוצה. עשינו את הטקס, נגמר הטקס, זהו, זרקנו בפח. הבנתם מה... מה ההבנה שלהם? תפילין זה משהו שמשתמשים חד פעמי, שמים, זורקים לפח. זה מטורף. זה מטורף. אם שבוע שעבר אחים יקרים היינו ביום השואה ויהודים היו מוכנים למות כדי להשיג תפילין. למות כדי להניח פעם אחת תפילין. למות כדי פעם אחת להדליק נרות חנוכה, פעם אחת לעשות ליל סדר, לכל אחר כזה התמצא. הם מוכנים לתת את כל חייהם בשביל זה. הייתכן אחרים יקרים שכאן בארץ הקודש, זה מה שקורה לנו אולי מתחת לאף. עד כדי כך, שילד לא מכיר את אמונת אבותיו, את אמונתו, את השורשים שלו. הייתכן? איך לא נצוות לנו הנשמה, הנפש, הלב, החיים שלנו לא נקראים, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? יותר משתי מיליון ילדים היום לא יודעים מה זה שמע ישראל, אתם קולטים על מה אני מדבר?
הקשר שלנו עם אבא שלנו, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדמו מקדי ועליו ושלום, ששבוע שעבר נפטר, כל חייו זה היה הדרת האמונה והעניין של החדרת השמה ישראל בקרב ילדי ישראל ובקרב גדולים בישראל. שיש כאלה כמו ילדים. ובגיל 40 הוא לא יודע מה זה שמה ישראל. זה פשוט מטורף. הבן אדם, האדם הזה בא מהתופת. ואתה האדם הזה היה בתוך תופת. הוא היה אצל דוקטור מנגלה, עם אח שמו ויאבד זכור. רבותיי, יש ספר, קוראים לו, הייתי עוזרו של דוקטור מנגלה. אני מבטיח לכם. אני קראתי אותו פעם. מי שיקרא אותו לא יישן לילות. אי אפשר להבין בשכל אנוש את גודל העינויים והטירוף מה שעשו שם לבני אדם. מעבר האדמו"ר מקל ושם אז השם יצילנו. הוא דמות צהל מאש. בן אדם נפטר בגיל 96 שנה, אתם מבינים מה זה? איך אפשר לשרוד עם נפש כזאת 96 שנה? על מה הוא חושב? קדימה, הוא ראה את האחים שלו, האחיות שלו, ההורים שלו, כולם נרצחים למול העיניים. אפשר לקלוט דבר כזה? מה כאב לו? מה? מה הייתה הנקמה שלו בגרמנים? אתם יודעים מה הנקמה שלו? עם ישראל חי וקיים. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה הנקמה. רבותיי, כל ילד יהודי שנכנס ללמוד היום תורה זה נקמה בגרמנים. כל בן אדם יהודי שמניח תפילים ושומר שבת זה נקמה בגרמנים. זה נקמה בשונאי ישראל. הם עושים פורפרות, הנה תורה עד עכשיו. המלאק לא נגמר, אלה עם שמם השונאים שלנו שם בעזה, יורים ויורים ויורים. לא ינו ולא ישן שומר ישראל. 700 טילים, אתם יודעים, מספרים הזויים. הזויים! והקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתהלל לעד. רבותיי, וצריכים לדעת. אנחנו לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים ולחלום חלומות. הנקמה שלנו אל אלה זה להראות להם, חבר'ה, תעשו פורפרות, אנחנו ממשיכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אנחנו בנם של מקום, לא כמו שהיה אצלי איזה... שייך בא אליי לישיבה, עשה לי את הקרמיקה בזמנו, שייך, הוא עשה את הקרמיקה, הוא היה רצף. אז הוא דיבר איתי, כאילו, הוא אומר לי, אתה שייך? הוא אומר לי, גם אני שייך. אז הוא אומר לי, אתה יודע, הוא דיבר איתי פה ושם, אז הוא אומר לי, אתה יודע, בעקדת ישמעאל. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, עקדת יצחק. הוא אומר לי, לא, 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 עקדת ישמעאל. אמרתי לו, הלוואי שהיו עוקדים אותו והיו מורידים לו גם את הראש. עקדת ישמעאל, נלמדים אותם הכל הפוך, עקדת ישמעאל, הופכים את התורה, עושים סלט, מה אתם, מה הזיוף הזה? תורה כתובה שחור על גבי לבן, זאת התורה לא תהיה מוחלפת, אז זה לקח, עשה עקדת ישמעאל, הוא עשה ברית חדשה, שקרנים ורמאים. רבותיי, הם מנסים לחכות את, את המקורי, אבל חיקוי הוא חיקוי, יש מקור, יש מקורי. יום אחד הייתי פה באוטו ציון, פה ביהוד. אני עומד עם אוטו בחוץ, רציתי לקנות חלק לאוטו, אז בא מישהו, אני רואה אותו, ראיתי אותו שהוא חנה. יש לו סוברו שנת 1900 ושכח אותי, אוטו כולו גמור. הוא נכנס בפנים, הוא אומר להוא, אני רוצה משאבת מים. אמר לו, אתה רוצה אוניברסלי או מקורי? אמר לו, רק מקורי! כמעט התעלפתי מצחוק. אתה מחזיק בחוץ, אתה אומר, רק מקורי. אבל הוא יודע. שהמקורי זה מקורי אוניברסלי, אתה תכניס ארבע פעמים בזמן שאתה תכניס מקורי אחד. רבותיי, תדעו לכם, מקור זה אמת. מקורי זה מקורי, לא יעזור לאף אחד. חיקוי יישאר חיקוי. החיים יקרים לנו, יש תורה, תורת אמת. אני צריך ללכת לראות בשדות זרים? המדע אמר כך והמדע אמר, מה אכפת לי מה אמר המדע? חכמי ישראל, חכמי ישראל. כל מילה שלהם מדויקת. והמדע מפגר אחריהם במאות ואלפים של שנים. אני צריך אותם? לא צריך. הפוך בה והפוך בה את הכל הבא. אבל רבותיי, דעו לכם להזהיר גדולים על הקטנים. כל אחד צריך לדעת, גם אם אתה לא נשוי, תתפלל לשם שתהיה נשוי, ותתפלל לשם כבר מהיום על הבנים שלך שיהיו עובדי השם, שיכירו את הקדוש ברוך הוא. תתפלל שאשתך תכיר את הקדוש ברוך הוא, שאתה תכיר אותו. שאתה, איך אומר האדמו"ר מקוצק, לא יהיה בך אל זר, לא יהיה בך אל זר, שהקדוש ברוך הוא לא יהיה זר אליך. יש אנשים שכיוך הוא מרגישים זרות לבורא יתברך, הם נוכרים אליו, למה? למה? אחים יקרים, היום זה יום הזיכרון, ואנשים שואלים, האם יש שיעור היום? היום צריך לעשות ארבע שיעורים. מה יש לחיילים האלה שהלכו לעולמם? מה, טקס? זה מה שיעלה את נשמתם? אני שואל אתכם שאלה. אבא שלך מת, אתה עושה לו טקס? מה יכול לעלות את נשמתה? לא, אני לא בא עכשיו חלילה לדבר על מי ועל מה. אני אומר, הדבר הגדול יותר, תורה!
משנה, פרק תהילים אחד, משהו. תסתכלו פעם הקבר של הרב שך, מציע לכם. תגיעו לציון של הרב שך בבני ברק. תראו מה הוא כתב את הצוואה שלו על הקבר שלו, תראו מה הוא כתב. אני לא זוכר בעל פה להגיד לכם מילה במילה, אבל בין זה ברך זה תוכן הדברים. אני מבקש מכם תלמידיי, אהוביי, מי שמכיר אותי הוא קיבל ממני פעם איזו טובה, תעשו לי טובה, קטנה. אם אתם פה, הגעתם, ראיתם בציון שלי, או שאתם יכולים לעשות לכבודי, תקראו בשבילי משנה אחת. או תהילי, פרק תהילים אחד, או אפילו מחשבה טובה אחת. לא יאומן כי יסופר. תעשו לי חסד. תראי, האדם הזה היה עמוס ומלא וגדוש בתורה, בירת שמיים מתורה, ותראו על מה הוא מבקש. אתה יכול לתרום לי משהו? תראי איך ביל גייטס בא לך. אפשר שקל? מה אתה עושה? מה אתה... רבותיי, דרו לכם. אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה נאמר על זה, על העולם הבא, כי בעולם הבא אין סוף. החיים יקרים, אין לנו מושג. מה החיילים הללו, מה הנופלים הללו זקוקים לנו לעזרה? בעוד לימוד תורה, בעוד משנה. לא בדברים אחרים, שום דבר, מתי שם בעולם הבא, לא יעזור כלום, תבוא לקבר, שים לו פרחים. זה לא מה שייתן לו את המנוחה שלו. יום אחד התקשרה לאישה. שלום כבוד הרב, מה אני יכול לעזור לך? שמע כבוד הרב, הייתה לי אחות שעירה, יפה, חכמה, חזרה בתשובה, הייתה צדקת, אתה לא מבין. והשם יצילנו, נקטפה בדמי ימיה, צעירה, בת 24, 5, מה זה הייתה הפרח של הבית, המלכה של הבית, הייתה עוזרת לאימא, אין דברים כאלה. כבוד הרב, רציתי לשאול אותך שאלה. אחותי מאוד אהבה פרחים. תשמעו איפה הראש של האנשים מונח. ואני רוצה לעשות לה משהו, תגיד לי מה אתה אומר. אני רוצה לעשות לה גינה ליד הקבר. אמרתי, הגברת, מה גינה ליד הקבר? תשלים עם זה, אחותך נפטרה, מתים לא צריכים גינות. היא צריכה עוד עילוי נשמה. אבל היא מאוד אהבה פרחים. אמרתי לה, גברת, היא אהבה, עכשיו היא כבר לא אוהבת פרחים. עכשיו היא רוצה רוחניות, בעולם הבא זה לא מדבר. אני רואה שאתה לא מבין עניין, שלום. חבר'ה, דוד שלי אהב שוארמה, אני שם לו לפה על הקבר. חבר שלי מת, אהב שירים, טרנסים, באתי, קניתי לו מתנה, רמקול, שמתי לו שם טרנסים. תגיד, אתה חולה נפש, הוא מת. תכניס לראש, הגוף הזה מת, מי שאהב את זה זה גוף, עכשיו זה נשמה מדברת, שם הדברים האלה לא מדברים. מה אנחנו יכולים לעשות לעילוי נשמה? מה? שאל כל אדם, אפילו חילוני, מה עושים לעילוי נשמה? הוא יגיד לך, לך לרב, זה משניות, אפשר לתרום לישיבה, אפשר לתרום לתהילים לילדים, אפשר לתרום, אפשר לספר תורה, אפשר ספרי לימוד, אפשר סידורים, אפשר ואפשר, האפשרויות מגוונות, אבל זה הכל סביב דבר אחד, רוחניות, נקודה. אין שום דבר אחר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אתה מגדל את הבן שלך? אתה רוצה אותו באמת בן אמיתי? תתפוס אותו. תן לו דוגמה אישית שאתה הולך ללמוד, אתה הולך להתפלל. אתה מעריך תורה, אתה מעריך קדושה, אתה נזהר. פרשה קודמת, קדושים תהיו כקדוש אני. פרשה הזאת אמרה לכהנים, שם דיברו על קדושת כל ישראל, פה זה קדושת כהנים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת את הקדושה היהודית שלי. היא לא רק שלי, לכל יהודי יש את הקדושה שלו. רק השאלה אם אני יודע לגלות אותה. יש כאלה, הקדושה שלהם נסתרת, יושב בסתר עליון, זה מוסתר אצלה. צריך קצת לנפוח ולגלות את אותו אור. באים לשיעורי תורה, בום, הלהבה נדלקת, פתאום התורה, אנשים חוזרים בתשובה. מאיפה זה בא? זה היה בתוכו, רק גילו את זה. זה יצא מהאלם אל הגילוי, זהו, זה הכל. בכל יהודי ויהודייה, גם אדם שמרגיש את עצמו רחוק, הלו, אל תשקר את עצמך, זה קיים בך, זה קיים בך, רק לנפוח, והכל עולה למעלה. אם אני אקח את הבן שלי מגיל קטן ואני אנפח בו, ואני אגלה לו מי הוא, רוצה לגלות לכם, לספר לכם סיפור. תשמעו דבר, שבוע שעבר אני התרגשתי כמו שלא התרגשתי בחיים שלי. יש לי בן שקוראים לו ישראל, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, זה שעשה בר מצווה לאחרונה, לפני 3-4 חודשים. הוא הלך להתפלל, עם התפילין. הוא חוזר מבית הכנסת, אני רואה אותו כולו בוכה. ישראל, מה קרה? אבא, מה קרה? הנחתי תפילין,
כשחלצתי את התפילין, היו הרבה אנשים ונפל לי התפילין על הרצפה התפילין של הראש. אני מסתכל על התפילין, קודם כל לראות שהם לא נפסלו, אני רואה כל הפינה נמעכה. אמרתי לו, קודם כל תלך להר לשכן, שכן שהוא רבי אליהו, אז אולי לך אליו, תן לו את זה, מר שתקן לך שכן מחר מוכר. הוא הלך, עזר, ואני רואה אותו עומד בצד, בוכה, אמרתי לו, ישראל, מה? אני לא מאמין שהשם יסלח לי, כזה חמור, נפל לי תפילין. אמרתי לו, ישראל, השם לא מחפש אותנו. אם אתה בוכה, זה כבר הדבר הגדול, תעשה תשובה. רבותיי, הדמעות לא הפסיקות לרדת, לקחתי הדמעות שלו והתחלתי למרוח לעצמי על המצח. אמרתי לו, ישראל, השם אוהב אותך. תרים עיניים למעלה, תעשה תשובה, אומר לי איך. אמרתי לו, תגיד לו, ריבונו של עולם, לא נזהרתי בתפילין, אני מקבל על עצמי להיזהר בתפילין יותר, ויש לך רמז, אמרתי לו, מהשמיים רומזים לך. למען תהיה תורת השם בפיך כתוב בתפילין. אמרתי לו, כנראה שאתה לא לומד מספיק. תקבל על עצמך ללמוד יותר. אמרתי לו, ותשים צדקה. אמרתי לו, אני מוכן לתת את כל הכסף שלי, יש לו 600 שקל שהוא עשה, אתה יודע מה זה בשבילו? אני מוכן לתת את כל הכסף שלי, רק שישלח לי. אמרתי לו, לא צריך את כל הכסף. תן 10 שקל. רץ! שם בצדקה, ובאתי אותו יום, ראיתי אותו יושב לומד, אבל עמדתי. אתה רואה, תראו מה יש בילדים. רבותיי, אפשר חס ושלום בשנייה למחוק את זה. אבל הגחלת הזאת, אם הילד הולך עם התמימות שלו, רבותיי, הוא גודל קודש. מי הורס את זה? הרחוב הזה, אנחנו, הגישה. מה צריך לעשות? רק לא לקלקל. אחים יקרים, תדעו לכם. אז אני הולך עם התמונה הזאת כבר שבוע, ואני רואה אותו מולי, איך הוא בוכה. זה כל כך מרגש אותי, אני אומר, ריבונו של עולם, הקדושה הזאת, התמימות הזאת, הלוואי שהייתה בנו. איזה הבנה של ילד, יור. השם, אתה בטוח שהשם יסלח לי אבא, הוא כועס עליי? איזה... איי, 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 איי. הלוואי שאנחנו נחיה ככה. הלוואי, רבותיי, להזהיר גדולים על הקטנים. אם אנחנו להזהיר גדולים, בשביל מה? על הקטנים. שאתה תיזהר, אז הבן שלך גם ייזהר. שאתה תראה דוגמה אישית, שאת אימא תראי דוגמה אישית, שאנחנו האחים אפילו בבית יראו דוגמה אישית, שכל אחד ידע, בואי נה, יש למעשה שלך השלכות גם על אחרים. מה זה חילול השם? חזל אומרים, חילול השם, יש לזה כמה היבטים. חילול השם זה או שהשם של השם חס ושלום מתחלל, כי איך אדם כמוך, גדול כמוך, עושה דבר כזה, אדם חשוב כמוך, אדם נראה שמיים כמוך, או שיש הסבר אחר, חילול השם, פירושו של דבר, הם רואים אדם כזה חשוב, כזה צדיק, עושה כזה דבר, אז אומרים, אם הוא עשה, גם לי מותר. אתה שומע הרבה אנשים אומרים, מה ראיתי מלא דתיים שם? לומדים ממך. זה חילול השם. בגללך עושים עבירות. ילד שרואה שההורים שלו לא מתנהגים בדרך של תורה, זה חילול השם. כי הם לומדים לחיות עקום. והלומד ילד למה הוא דומה, אנחנו חזים עכשיו בשבתות הללו בפרקי אבות. הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר חדש. הלומד זקן למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר מחוק. הזקן הזה כבר מחק אתה, היה לו הרבה היסטוריה. אבל ילד רבותיי, זה דיו כתובה על נייר חדש, זה משהו שנחקק. משהו רע זה אצלו. בין אם זה דברים טובים, ובין חס ושלום להפך. ילד שלמד רע בקטנותו, השם יצילנו. השם יצילנו. זה כל אחד צריך לדעת. אנחנו, רבותיי, יש לנו אחריות לא רק על עצמנו, אלא על כל הסובב אותנו. ותדעו לכם, ההתחלה וההתחלה של ההתחלה של חינוך זה קודם כל דוגמה אישית. להזהיר גדולים על הקטנים. להזהיר גדולים על הקטנים. רבותיי, ותדעו לכם, להזהיר גדולים על הקטנים, זה גם להזהיר אנשים גדולים על דברים קטנים. אתה אדם גדול, תיזהר מהקטנות. הרבה פעמים אנחנו מזלזלים במצוות, מזלזלים בקטנות. רבותיי, תדעו לכם, אם לא מזלזלים בקטנות, לא מגיעים לעבירות גדולות. עבירה גוררת עבירה, זה מתחיל בקטנות וזה מגיע לענקיות. ברגע שזלזלת בעבירה, זה לא הבעיה העבירה הקטנה. קודם כל, אין דבר כזה עבירה קטנה ואין כזה מצווה קטנה. אין דבר כזה. אבל בוא נאמר שזה מעבירה קטנה לשיטתך, להבנתך. כשזלזלת בקטנה, מה הבעיה מחר לזלזל באחד טיפה יותר גדולה. אחר כך יותר גדולה ויותר גדולה. וזה דרכו של יצר רע, חזל אומר. יצר רע לא בן אדם, לא רבותיי עבודה עבודה זרה. הוא לא ישמע לו. לא. תראו עצמכם רבותיי בן אדם, פתאום יצר רע יבוא לאחד מכם ששומר שבת והשני, בוא תחל לשבת. איך אתה היית? איך הוא יבוא אליו?
אומר פה ככה, הוא לא טיפש, הוא חכם. יצר הרע זה מלך זקן וכסיל, יש לו חביבי התמחות איך להפיל אנשים, הוא הפיל גדולים וטובים. אז מה הוא עושה? אתם יודעים מה הוא עושה? זה דרכו של יצר הרע, היום אומר לו עשה כך, רק זה, תגזים, את תהיה יותר מדי. מחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך ועבוד עבודה זרה. היה לי תלמיד שלמד אצלי פה בישיבה, שתי תלמידים, שני חברים, יצאו לדרך, בים, בם, בום. הם היו לומדים פה בישיבה אצלי, שהייתה ישיבה שלי פה אז בזמנו. יום אחד, שניהם באים אליי, רב, חוזרים את הישיבה. מה? הכי לעבוד, משכירים דירה, אתם יודעים, כל ההתחרו את הזה. אמרתי להם, חבר'ה, אם אתם תלכו לרחוב בדרך הזאת שאתם מתחבאים אותי להשכיר דירה, לעבוד, לא הרבה זמן אני מאמין שאתם טיפלו מהדרך ואתם אפילו תחללו שבת. שתיהם אמרו לי, אין מצב בעולם שאנחנו מחללים שבת. אמרתי להם, יש מצב, ואתם לא מבינים כמה המצב הזה קיים, והלוואי שאני טועה. אבל רק הלוואי שלא יפגוש אתכם כמחללי שבת. הרב, אל תדאג, מילה שלנו. אמרתי להם, אני לא מאמין, אבל אני אומר לכם לא ללכת, אבל אני לא יכול לחזק אתכם בכוח. אמרתי, לא עבר הרבה זמן. שנה. פגשתי את אחד מהם, ראש שמות. מה? נו, שומר שבת? לא הרב. אה? אתה כל כך מהר התגלגלת? אמרת לי, זה לא יכול להיות זיכוי. בחיים, מה חיים? שנה עבר. קושי. אמרתי לו, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי את האמת. איך היה בפעם הראשונה שחיללת שבת? אומר לי הרב, אני אגיד לך משהו. עשיתי עוד עבירה ועוד עבירה ועוד קטנה ועוד קטנה. בחיים לא אמרתי שאני אחלל שבת. פתאום בא אליי חבר ולקחו אותי ולחצו עליי ונכנסתי לאוטו ואומרתי לו, תגיד לי, איך הרגשת בפעם הראשונה שחיללת שבת? ולהגיד לך את האמת, הרגשתי שצולים אותי. עד שסגרתי את הדלת, הרגשתי כל פעולה שעשיתי באוטו, נקרעתי. אמרתי לו, בפעם השנייה, הוא אומר לי פחות. אמרתי, והשלישית והרבית, אמר לי, אחר כך, הרגשתי שום הבדל בין שבת ליום חול. וזה הדרך של היצר הרע. מה הוא עשה לחווה? דחף אותה על העץ, את רואה שלא קרה לך כלום, כמה עלה לא יקרה כלום. אדם בהתחלה שלו פחד מעבירה, וואו! אז הוא לא עושה. היצר הרע אומר לו, הנה, עשית לו, קרה לך משהו? ממשיך גם לעבירה הבאה זאת הדבר. וככה רבותיי, המדרון הולך ויורד, תלול ותלול ותלול. אדם הולך ומורקצץ בנטיעות, מוריד פה דבר ופה עוד דבר, ופתאום מוצא את עצמו הערום והעירייה. אבל תדעו לכם, מלא אנשים לא האמינו שיגיעו להיות חילונים. מלא! לא האמינו, בחיים אין מצב! אבותיי, היום הוא עומד מול שוקת שבורה ואומר, וואלה, איזה מטומטם הייתי, אבל אני לא יודע איך חוזרים. אני לא יודע איך עושים את הקאמבק הזה, אני נמצא בכזה. אין לו את הכוחות לטפס, הוא לא יודע איך עושים את זה. יצר הרע אלוף העולם, תדעו לכם. להזהיר גדולים על הקטנים, בוא נדע לך אח שלי. בואו נדבר על כסף. כסף כולם מבינים, ברוך השם. כשמגיעים לכסף, רבותיי, כולם מתחילים לחיות. אמרתי לכם, בית הכנסת, תסתכלו, יש אנשים בתפילה. תראו, מקום אחד, פתאום כולם מרים עם עיניים למעלה, כולם נהיים מקובלים. פתאום כולם נהיים מקובלים. תראה, תסתכל לכל בית הכנסת. תראה לי אחד לא. יש כאלה עושים ככה, רוצים את כל הגלובוס. יש כאלה עושים ככה. יאללה, מסתפקים במועד, שכאלה ככה, שכאלה... עוד מעט, יקחו את הרב על הידיים. וואי, וואי, וואי. כשמגיעים לכסף, כולם מתעוררים. ברוך השם. ברוך השם. הכל בסדר. בואו נדבר על כסף. רבותיי, מי שמזלזל בכסף קטן, מזלזל בכסף גדול. תראו לכם, מי שעשיר, זה לא אנשים בזבזנים, זה אנשים שיודעים להחזיק כסף. זה אנשים שיודעים להחזיק כסף. תדעו לכם, רבותיי, אדם בזבזן, הוא יכול לבזבז, הוא אפילו לא מבין כמה הוא מבזבז. אני מכיר ילדים צעירים שקיבלו פיצויים על תאונות, על זה. רבותיי, בדיחות. ילד בן 17-18 קיבל פתאום 40 אלף. רבותיי, פאף. אני מכיר מלא כאלה. זה עשה ככה. בוא, הכי קטע עוד נשאר אחר כך במינוס. איך עשית את זה? רבותיי, סטטיסטיקה עולמית, עולמית. אנשים, בעולם זה קצת פחות, כי שם
עכשיו שמעתי לפני שבוע מישהו סיפר לי שאיזה מישהו מארצות הברית הרוויח 700 מיליון יורו, לא יודע, סכום אגדי. אתם יודעים איזה סכום זה, זה יכול להלוות לקורש. זה מטורף. אבל שם זה לא כמו פה, נותנים לך את כל הכסף. זה לאט לאט. שלא תשתגע, שלא תאבד את הצפון שלך, אז לאט לאט הוא מקבל את הכסף. הוא מקבל בוכתות, אבל לאט לאט. שלא יאבד אותו מכה אחת. אבל אתה סטטיסטית. מי שהרוויח בלוטו, סכומי אגדיסט, לוטו, טוטו, מוטו, לא יודע, כל הבלבולי מוח האלה, רבותיי, זה אנשים שלא נשאר להם כלום. והרבה מהם אפילו בעלי חוב גדולים היום יותר ממה שהיו לפניכם. למה? אין שכל. משתגע. הלו, בן אדם, דו לכם רבותיי, הרבה אנשים היום מרוויחים כסף, הרבה הרבה כסף. הרבה כסף ולא גומרים את החודש. אתם יודעים למה? זה לא שאין להם כסף. אני אומר, תשמע, זה לא מספיק לי. זה מספיק לך, אתה עובד כמו טיפש. אתה לא יודע לשמור את הכסף. אתה חושב ש-20 אלף שקל, כן חושבים שאם זה 20 אלף זה מיליון. כאילו זה לא נגמר. בוא הנה. חזל לימדו אותנו סוד. חישוב הוצאה, חצי פרנסה. שמעתם? אם אני מחשב את ההוצאות נכון, זה חצי מהמשכורת. חישוב הוצאה, חצי פרנסה. למה? מי שמזלזל בשקל, מה זה 10 שקל? מה זה 100 שקל? נו תביא, מה זה 200? הלו, אל תשכח. כשאתה מגיע לסופר לקנות 2.60, 3.40, תסתכל פעם על החשבון. הוא יורד למטה, יוצא מהחנות, עובר את הכביש, עולה לקומה ראשונה. מה אתה אומר לעצמך? מה יכול להיות? 2.60, 4.40, 3... כמה זה יגיע? תגידו לי את האמת, מה המספרים שאתם רואים שם למטה? בואי נה, איך יכול להיות? הרבה פעמים אנשים פתוחים, בואי נה, המחשב הזה דפוק. אני מת על זה. המחשב הזה דפוק, אני אומר לך, המחשב הזה משקר. אין מצב שזה יצא פה 900 שקל, 1,000 שקל. תבדוק טוב ותראה שזה צודק. כי פרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול, רבותיי, אל תתבלבלו. 2.60 ו-2.40 זה כבר אתה אוחז ב-6. אל תתבלבל. 6 שקל זה הרבה כסף, שלא תתבלבל. 6, רבותיי, ועוד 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 ועוד, וזה מצטרף, ועולה ועולה ותופח, הגעת ל-1,000 שקל. פה 11, פה 12, פה 10, פה 8, אתה מגיע לסכומים. רבותיי, אנשים הולכים מגעצים היום. געץ, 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 בסוף יגעצו אותך, מה אתה מגעץ? מה אתה חושב, שבגלל שזה עם פלסטיק הזה... אתם יודעים, כשבאדם שלם כסף מזומן, הוא יותר חש את הכסף. הוא יותר חרד לכסף, יותר קשה לו להוציא. אבל הפלסטיק הזה, יאללה נו, כמה תשלומים? מה, תשלומים לא משלמים בסוף? מה זה, לא חינם? הלו, אל תקנה. אותי לימדה האמא. שיש כסף, קונים, אין כסף, לא קונים. איך אומרים הפרסים? אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. שמעת על זה פעם? זה מציאות של חיים, זה אמת. לא קונים אם אין, אין קונים על, על, על אבא, אני לא עושה מפרעה, יש לי קונה, אין לי לא קונה, צריך לקנות משהו גדול, חוסך, יש לי כסף קונה, אין את התשלומים האלה. רבותיי, היום תראו אנשים שאין להם כסף, קונים מכוניות למעלה מהגובה שלהם. אתה רואה דלפון, אספת, הפורט, עשרת בני אמן בנשימה אחת, נושא לך על אוטו של שגריר, תגיד לי, אתה משוגע? מה אכפת לי זה בתשלומים? תגיד לי מה תשלומים לא משלמים? מה אתה רציני? לא איזה ליסינג, מיסינג, ביסינג? מה אתה חושב שזה בחינם? אין חינם. דעו לכם, דרך חיים מתחילה מפה. הגמרא אומרת, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? שימו לב, אם קנית דעת, לא חסר לך כלום. מה חסרת? אבל אם דעת חסרת, מה קנית? אתה לא יכול לקנות כלום, כי אין לך דעת. הכל מתחיל מדעת. שאין דעת רבותיי, זה מה קנית, זה גם בין בקניינים רוחניים, בין בקניינים גשמיים. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה רוצה להצליח? תהיה מראה דחושבנה, קורא לזה הזוהר, בעלי חשבון. תעשה חשבון, אל תאמין לאלה שאומרים לך, אל תדפוק חשבון, תחיה. מה זה הקשקושים האלה? מה זה השטות הזאת? מה זה אל תדפוק חשבון? ודאי שצריך לעשות חשבון. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיקונה נרסיכון, צריך לעשות חשבון. חישוב הוצאה, חצי פרנסה. מה זה לקנות ולקנות בלי דעת? רבותיי, תדעו לכם, זה בדיוק אותו דבר בעבודת השם. מי שיזלזל בעבירות קטנות, הוא יזלזל בגדולות. אף אחד לא התחיל, תדעו לכם, בחיים לא תראו מישהו שהתחיל מהעבירה הגדולה. תסתכלו על בני תורה. תסתכלו על בחורי ישיבה. לצערנו, אלו שהתגלשו מהדרך.
שמצאו פתח מילוט וברחו מעולמה של תורה. תסתכלו עליהם. אתם ראיתם איך הם מתחילים להתקלקל? שימו לב. אולי ביום אחד עכשיו פתאום בא לכם חלל לך שבת. אין מצב. אתם יודעים מה הוא עושה? שלב ראשון. מה הכי פשוט? הוא פתאום מחליף חולצה. הוא נשאר לך עשרה שחורות, פתאום יש איזה חולצה טריקו, שחורה עם גולגולת, ארבע עצמות בצדדים. טוב. אחרי שבועיים מגיע הג'ינס הרגיל. שלושה שבועות ג'ינסים חורים. ארבעה שבועות הוא מגדל קרבולת. שימו לב, הוא מתחיל קודם כל מבחוץ, ואז הוא מתחיל לאט לאט להרגיל את החברה, ולאט לאט תראו אותו רבותיי הולך ויורד. הוא לא יכול לעשות את זה מוכחת. הנפש לא סובלת מעבר חד. זה לא יעזור, זה גם בתורה וגם בהפוך, בין בעלייה ובין בירידה. להזהיר גדולים על הקטנים, אח שלי, דע לך, נתת פתח ליצר הרע? נתת לו נגיעה? הוא נגע? נתת לו כניסה? אכלת אותה. לפתח, חטאת, רובץ. השארת לו פתח, הוא נכנס, הוא רובץ, הוא שוכב שם, הוא נהיה בעל הבית. נתת לו להיכנס? אכלת אותה. בן אשך עליו השלום מביא סיפור, בן יוסף חיים בגדד, זכות להגן על כל ישראל. הוא מביא סיפור, משל, למה הדבר דומה? פעם, היה איזה אדם אחד, היה הולך בדרך. הוא ישב, היה לו, מה זה הולך בדרך? היה לו עגלה עם סוסים. הוא יושב בעגלה, הוא לענעתו, יש לו עגלה מפוארת, בן אדם עשיר. הוא ככה מתקדם הביתה. והנה, באמצע הדרך עוצר אותו איזה אחד נכה. שלח לי, אני יכול לקחת אותי איתך, אני לא יכול, תעשה לי טובה. הוא למה לא, תעלה, חבר. עזר לו, הרים אותו, נתן לו לשבת לידו. וממשיך. נמצא הדרך, הוא רואה עוד פעם בוכה. הוא אומר עכשיו, קחתי אותך, הכל בסדר, מה אתה בוכה? הוא תראה, אני אף פעם לא החזקתי מושכות, אני גם רוצה להרגיש טוב, קרקרה מפוארת. אתה יכול לתת לי? הוא לוקח את המשהו. כבר, אתה יודע? הוא אומר לו, כן. נו, עד רבה, תודה רבה, אני עייף, אתה הייתי נהג עד הבית. אתה יודע, אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, אני אשן. ישן. וזה רוכב את השוסים, אני אגיד את השוסים, עגלון. מגיעים למקום, החוצפן הזה עושה לעגלון, לבעל העגלה. הלו, הגענו, קום, תרד לי בבקשה מהעגלה. מה שמך? אבי, אבי, אביך. מה אתה, אני אעשה לך את זה? חוצפן, תרד אותה. אני ארד, זה העגלה שלי, העגלה שלך. מה שמך? איך נהיה שלך? זה שלי, זה שלי, פתאום זה צועק, הצילו. כולם באים, נראה את הגנב הזה לא מתבייש, רוצה לקחת לי את העגלה. מה נקודה, זה עגלה שלי, לא זה שלי. הוא אומר, אם זה שלו, איך זה שלו? תראו, הוא אומר שהוא עלה, אבל עצמו אין לו רגל. איך הוא עלה לעגלה? זה העגלה שלו, וזה בא לחטוף לו בושה וכנימה, כבשת הרעש, יש בית דין? מגיעים לבית דין? השופט שומע את שני הטענות של שני הצדדים, זה אומר וזה אומר. השופט שואל, מי החזיק במושכות? לא אני! אומר, זה בלי הרגל, הקטע הזה, הרשע הזה, שהראש שלו גם קטוע. אז השופט, אתם יודעים, ניכרים דברי אמת, אתה קולט שבעל העגלה האמיתי, זה אותו אחד שעומד כאן ואומר, אדוני השופט זה שלי, הוא רשע, הוא פושע, הוא כפוי טובה, אין אדם נורא ממנו. אני עזרתי לו, תראה מה הוא מחזיר לי, בושה אוכלי, מה הוא... עצם הבושה שהוא מחזיר לי לבית דין בכלל, זה שלי העגלה. אומר בן איש חי, אמרנו השופט, תשמע אדוני, האמת אני אגיד לך, הלב שלי מאוד נותן להאמין לך, מאוד נותן להאמין לך, אבל מה אני אעשה? המושכות בידיים שלו. מי שמחזיק בו משכות הוא אומר לבית. תלמד בחיים שלך כלל, מושכות לא נותנים לאף אחד. אומר הבן אישך ידע לך, כל עוד לא נדעת ליצר את המושכות ביד, כל בסדר. נתת לו את המושכות, תגיד, אני פה בעל הבית, תכריז, תצעק עד מחר. הוא שולט עליך. רבותיי, מי שמשקר את עצמו ומספר לעצמו שאני שולט במצב ואני רוצה כך לחיות, הוא משקר. רבותיי, דעו לכם, היצר הרע הוא השולט עליך. אתה מכור. אנשים מכורים לפייסבוק, זה יצר הרע. אתה יכול להתנתק, ספר לי. אין לך זמן לילדים, אין לך זמן לילדים. כל הזמן בתוכו. זה יצר הרע, זה שאיבד אותך.
אתה מכור לשתייה חריפה, אתה מכור לקלפים, אתה מכור אני יודע מה, לכל מיני משחקי מחשב, איך קוראים לזה, הימורים כאלה, השם יצילנו. אתה מכור, מה? אתה מכור לאייפון שלך לכל מיני סרטים. רבותיי, ההתמכרות לא נגמרת ב-1, 2, 3. אתה יכול לא? סיפרתי לכם מה פעם היה עם אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, שהוא פעם אחת חזר מהמקווה ביום שישי. אז הוא רואה ככה, אתם יודעים, ליד הכיור של נטילת ידיים בצד המקווה, ושני ילדים ככה חסידים שיש להם, אתם יודעים, צבעי זינגרלח, פאות כאלה מסולסלות עם הכובע, מי שמכיר שכובע גבוה כזה לילדים, עם שפיץ. אתם יודעים, יש ספירלה כזאת, איזה פאות ככה, אתם יודעים, יש רק ככה, מים מסתובבים, מסתובבים, מטפטף להם מים, כזה, יוצא המקווה, אתה רואה כאלה חמודים. אז אח שלי אומר, שמעתי אותם מדברים אחד עם השני, והטיתי אוזן לשמוע מה הם מדברים. אז אחד אומר לה שחבר שלו, סרוליק, אתה שומע מה קרה לי היום? אומר לו, מה קרה לך? אמר לו, עליתי לאוטובוס. אמר לו, נו. והנהג אומר לי, אתה יודע, ילד, נהג חילוני, עם בטן גדולה, שיכול לסובב את הבטן, את ההגה עם הבטן שלו. אתה יודע, ילד, אני מרחם עליכם, אתם הדתיים. בן אדם בן 50, מדבר עם ילד בן 9-10. אני מרחם עליכם, אתם הדתיים. איזה מילה, אתם הדתיים. איך אמר היום? הבן שלי שמואל היום בא אליי, אומר לי, אבא, שמעת? מה? יאיר לפיד! מה קרה לו? עוד פעם מתעורר. כן, הוא אמר שכשאברכים מקבלים בכולל 7,800 שקל כל אברך בכולל. אמר לי, זה ככה, כולם ירשמו. מה, אתם יודעים כמה אנשים יעזבו את העבודה? אנשים מקבלים 5,000, בואנה הוא בא לכולל, שותה קפה, שומע שיעור, מה יותר טוב מזה 7,800? גם יאיר לפיד היה עכשיו אם זה היה ככה, הוא בעצמו היה בא. אז ברדיו, הוא אמרו לי שפרסמו, ברדיו החרדי פרסמו את הטלפון של לפיד לברר איפה הכולל הזה. נתנו את הטלפון שלו, כתבו למטה לבירורים יאיר. 7,800! אני לא אשכח, מי שיושב פה זוכר, אתה זוכר משה? שפעם הבאתי לו כתבה וכתבו בעיתון שכל אברך מקבל 20,000 שקל בכולל? 20,000! 20,000! אמרתי להם, חבר'ה, אם זה היה נכון, דיברתי עם מישהו, אמר לו, אמר לה, תשלח את הבן שלך ללמוד בישיבה, תשלח אותו, מה הוא יוכל? מה הוא יוכל? אמרתי לו, מה הוא יוכל? 20,000! 20,000 אמרת, אתה אמרת 20,000! הוא אומר, שמה לא מאמין במה שהוא אומר. הוא קרא בעיתון, אז הוא בולע, מה אתה מבלבל את המוח? בוא, תביא לי 20,000, אנשים קבלו 1,200, 1,300 שקל, וזה דרכי הוספה שהראש כל הלך לאסוף, המדינה נותנת 700 שקל לאברך. הוא עשה את זה פי 10 ו-11. 7,800? איפה הוא הציא את המספר הזה? כנראה יש בזה איזה עניינים, לפי הקבלה. 7,800. איפה יש דבר כזה? כולם היו, מה לכם, הייתם רואים, הולכים מכות בכניסה לכולל. זוז, אני נכנס פניך, אני עזבתי את העבודה. מי, אתה יודע, לא בלגן, לא כבישים, לא פקקים, יושב פה. הוא קורא תהילים כל היום. 7,800, איפה יש דבר כזה? איפה יש דבר כזה? בלבלים, אתה מרח, אתם יודעים, מנעיתים את האנשים, והוא בא, ראית אברכים 7,800. כן, ראית? אז בוא. אם ראית, אז בוא. מה אכפת לך? מה, אתה לא מוכן לשים כיפה על הראש בשביל 7,800 ולשבת ולהגיד מילים, מה אכפת לך? 7,800, זה ארבע מסכורת. מה לא טוב? בלבולי מוח. אז הילד הזה אומר לו אותו נהג, קרשטן עם הבטן שלו, אני מרחם עליכם, אתם הדתיים. הוא אומר, למה אתה מרחם עליהם? לא קרה. אם אתה הולך ברחוב, ואתה רואה איזה תמונה, או איזה אישה, או איזה אסור לך להסתכל, אז אתה צריך לסור את העיניים, אה, חיים שלכם אתם, הכל אסור, אסור, אסור. אז אני מרחם עליכם. אתה לא מתבייש, בן אדם 50, מדבר עם ילד בן 8, אבל עם כל זה, תראו מה זה ילד שלומד תורה, ילד שקדוש וטהור. תראו את המוח שלו. אומר לו, ומה ענית לו? אומר, אתה חושב שאני פראייר? אמרתי לו ככה. תראה, יותר מה שאתה מרחם עליי, שאני ילד, אני מרחם עליך עם כל הגודל שלך, שאתה בן 50, 60, אני לא יודע בן כמה אתה. אומר, מה אתה מרחם עליי? אומר, תראה, אם אני רוצה לא לראות, אני יכול. אתה גם אם תרצה לא לראות, אתה לא יכול. אתה עם תמונה אחת, תסתכל ככה עם האוטו, תיכנס עם האוטובוס בתוך האוטובוס השני עכשיו. המוח שלך שמה, אתה לא יכול לא לראות, אני יכול לא לראות. מי השולט? ספר לי אתה. רבותיי, ילד קטן בבית של תורה לומד לשלוט על יצריו.
אני פעם, יש אזור בבני ברק, ליד בני ברק, יותר נכון, שנקרא, איך קוראים לזה, שכחתי? מרום נווה. מרום נווה. שם הם עשו שלט בכניסה, אתם יודעים, אם אתה יורד מבני ברק, מרום נווה זה בדיוק מול בית קברות. אז שם כתוב, אין כניסה לחרדים ולכלבים. שמעתם? אין כניסה לחרדים ולכלבים. מדהים. אז יש כאלה שבאים מסביב. מדרך שמה, כבר משהו אחר. אז אני פעם הייתי צריך, אתם יודעים, הייתי גר בבני ברק. הייתי נוסע ביום שישי לקניות עם האוטו, אתה עומד. אז כאן הלכתי לקנות אופניים. הגעתי לשם לקנות אופניים במרום נווה, וראיתי ששם יש מחירים, אתה צריך להוסיף את המחיר של הכתובה של אימא למעלה. כן, זה בערך היחס. אבל לא משנה, נכנסתי לחנות, יש שם איזה אחד עם קרחת כזה, חצי חצי יבשה, נכנסים שקפיים של רופא בובות על הקצה העין. הוא, שלום, שלום, כן. אחרי לי אופניים כאלה, אופניים כאלה. עכשיו, הבן שלי שמואל, אז בזמנו, שיהיה בריא, אז היה בן 3, 4. אז בינתיים, אתם יודעים, כן, כן, פה ילד, אתם יודעים, הוא יודע למכור. תשב על האופניים האלה, בטוח, האבא יקנה לו. אז הבן שלי שמואל, אתם יודעים, שאופניים 3 גלגלים, מסתובב בחלון, מסתובב, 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 מסתובב. אמרתי לו, תודה רבה על הצעת מחיר. אני אראה. אני, מה אם אני אראה? ומה עם האופניים של הילד? אמרתי לו, זה לא של הילד, זה שלך. מה זאת אומרת של הילד? אני לא באתי לקנות לו אופניים, באתי לקנות לי אופניים. כן, אבל הוא יושב על זה, אתה יודע, הוא לא יסכים. אמרתי לו, לא הבנתי. הוא לא יסכים? זה, הפצלוח הזה, יחליט לי? אז הוא אומר לי, טוב, נראה אותך. לא הבנתי מה הוא רוצה, אתה מפגר. מה נראה אותך? אמרתי לו, שמואל, קום. קום, תן לי יד, הולכים. אני בא לילד כאן, נתן לי יד. יצאתי החוצה בסי הטבעיות. הוא בא אחריי. אמרתי, תשמע, לא ראיתי דבר כזה בחיים, אני מוריד לפניך את הכובע. אמרתי, קודם כל אין לך כובע. בדבר שני, אני לא מבין למה אתה מוריד את הכובע. תשאיר אותו על הראש. שלא יברחו הכינים, למה אתה מוריד את הכובע? אומר לי, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הילד יושב על האופניים, ואתה הצלחת להוריד אותו מהאופניים במילה? אמרתי לו, לא הבנתי, אני אבא שלו, הוא אבא שלי. אומר לי, לא אין דברים כאלה היום. אם הילד יושב על האופניים, הוא קנה את זה במשיכה, בהגבהה, בישיבה. אומר לי, אם הוא זה, הוא מחבק את האופניים עם הרגליים, אתה מרים אותו עולה עם האופניים, אין לך ברירה, אתה קונה לו. אמרתי לו, טוב, תהיו בריאים, מה אני אגיד לך, אם אצלכם, הבן מחנך את האבא, אני מאוד מאוד מרחם עליכם. אומר לי, תשמע, לא ראיתי דבר כזה. אמרתי לו, הגיע הזמן שתתחיל לראות. תבינו, הוא מחליט לו. הוא נתן לי לסוף לי, בטוח שזה, מה הקשקוש? לא הבנתי מה, הוא אומר לי מה לקנות לו, הוא יכול להגיד, הוא יכול לבקש, אבל תכלס, בסופו של דבר, אבא יגיד את המילה האחרונה. ילד לומד מגיל קטן בבית חרדי, לשלוט על עצמו, ותדעו לכם רבותיי, הילד הזה יגדל בריא. גם אנחנו בתור בני אדם גדולים. יש פעמים רבותיי, אישה אומרת את בעלה לא. תלמד לקבל גם את הלא. זה בריאות נפש. בעל אומר לך לא. תלמד לקבל את הלא. אני אוהב אותו כי הוא הכל מסכים לי. זה לא אהבה. אהבה רבותיי זה לאהוב גם כשאומרים לך לא. גם כשאומרים לך לא. יש אנשים שאוהבים את הקדוש ברוך הוא רק כשמסתדר להם. קצת עושה להם, הקדוש ברוך הוא ברקס, עושה להם לא, כבר לא אוהבים. הלו, אתה לא אוהב השם, אתה אוהב את עצמך. האהבה רבותיי לא מתבטלת בגלל לא אחד. אמרו לך לא זה לטובתך, תבין את זה. ילד לומד, רבותיי, כל החיים שלנו הם חינוך אחד גדול. אני הולך לאכול, אני רעב מאוד. לא, תעצור, אתה צריך לטול ידיים. אתה לא מיד אוכל. אתה צריך לטול ידיים, אתה צריך לברך, אתה צריך לגשת לשולחן, צריך לקחת את הפת, לברך המוציא, לטבול במלח. יש הלכות, נסיים לאכול, צריך לדרך מכת המזון, צריך... זה לא ככה. אתה בא לאכול משהו, צריך לבדוק, זה קשר, לא קשר. ואם זה לא קשר, אז אני לא אוכל, אבל אני מאוד רעב, אז מה? איך אמר לי מישהו, הרב, אני חייב להתגלח, זה מציק לי, אז זה כאן. ואם זה לא היה מציק, אז מה אנחנו עושים? בטח שזה מציק, מה? אחד אומר לי, הרב, אני בצום, אני לא יכול, אני צם וזה מאוד קשה לי. אם זה לא היה קשה, יש מה צמים, תגיד לי. מה אתה חושב שצמים ואומרים, וואי, איזה כיף? בטח שצמים, איזה קשה, מה לעשות? מה זה? אנשים מדברים לפעמים דברים, אתה... בוא'נה, מה הוא מבלבל את המוח? מה הוא מקשקש? אבל, גדלים זקן, גדלים שערות, זה קשה, זה האבלות. בזה זה מתבטא, מה לעשות? קשה לי, קל לי, חם לי, תשמע, מה אתה חושב שכשאנחנו מחלק מתנות סתם, תתאמץ! תבוא לבעל הבית שלך, תגיד לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, קשה. כשזה אתה מקבל כסף, תגיד לו, מה אתה עוד בחינה? קשה.
מי שלומד לחיות עם קשיים, הוא יכול לזרום בחיים רבותיי במקצדים הכי קשים ולהמשיך לשרוד. זה מה שאמרתי לכם בהתחלה. תראו מה זה גדולי עולם. אדמו"רים יצאו מהתופת הזאת של השואה. תראו איך היה להם את העוצמה הזאת. תחשבו על רבי עקיבא רבותיי. תחשבו על זה. 24,000 תלמידים, מעשה ידיו להתפאר. אתם חושבים על זה רבותיי? בן אדם, היום יש לו ישיבה של 50 תלמידים, זה נקרא וואו. אתם יודעים, פתאום התלמידים עוזבים אותו, הוא מת. הוא פתאום נרגיש שהישיבה שלו ריקה, נסגרה לו הישיבה, הוא מת. אני לא מדבר על 20-50 תלמידים, 100 תלמידים. פונוביץ', 1,000! אתם יודעים מה זה 1,000? עדיין קטן. 24,000! תחשבו על זה, פעמיים וחצי יד אליהו. היום קוראים לזה חנוכי, אני לא יודע איך קוראים לזה כבר. כל יום עושים לזה שינוי שם, כנראה הוא חולה כל יום. כל יום עושים לו שינוי שם, לא יודע איך קוראים לזה. זה בנורה כבר נראה. או, שתבח שם עולה, זה כבר, אני כבר רוחז מאחורה, נוקיה, לא יודע. כל יום חולה עושים עוד שינוי שם, לא משנה. אבל תתפסו איתי, הרי זה ענק, 2.5 פעמים את יד אליהו, רבותיי, זה התלמידים של רבי עקיבא. רבותיי, תוך תקופה של 3 שבועות, 4 שבועות, מפסח עד ל"ד לעומר, כולם מתו. אתם חושבים על מה אני מדבר אתכם? זה לא ש... תשמע, הם עזבו את הישיבה, גם זה אתה מת. מתו לך התלמידים! מה אתה עושה מכאן ואילך? אני אומר לכם, בן אדם אחר מתאבד. אתם יודעים מה רבי עקיבא עשה? מתחיל הכל מההתחלה, כאילו לא קרה כלום. יש אנשים שעברו איזה טראומה, היום עכשיו אצלי במשרד מישהו משקיע, הוא כל הזמן מדבר איתי על העבר, אמרתי לו, אח שלי, נשמה, אתה רוצה להצליח בחיים שלך? אני מבין את הכאב שלך, בואי נעקצו אותך, עבדו עליך, באמת, עקצו אותו בהרבה כסף, ילד, ב-400,000 שקל. אמרתי לו, תשמע, תראה איך אתה נראה עצוב, כנוס בעצמך, אתה רוצה להצליח? שים את העבר בצד. תתחיל מההתחלה. קום בבוקר ליום חדש. כל עוד אתה תישאר עם העבר שלך, תדע לך, אתה תישאר כבוי, לא תצליח. כל יום שעובר חבל עליך. רבותיי, כל אחד מאיתנו גם בעבודת השם, אני מסתכל אחורה, מה אתה מבלבל את המוח? סע קדימה. מה אכפת לך? מהי דעה ואהבה? מה שהיה היה. רבי עקיבא, רבותיי, מצליח להתחיל מההתחלה אחרי האובדן של 24,000. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אדמו"ר מקהלים זוכה להגיע לארץ ישראל ולהתחיל, רבותיי, מההתחלה הוא ראה את ההורים שלו מתפרקים לו מול העיניים, את האחים והאחיות שלו. אנשים שראו ילד תופסים מהרגליים הגרמנים עם מחשמה ודופקים לו את הראש בתוך הרכבת, אתם יודעים איזה מראות? מטריד, מטורף! אני לא יודע איך אפשר להישאר שפוי! ועם האמונה הם מחזיקים בכל הכוח, והוא מסוגל לתת כוח לאחרים לדרוש מה ישראל ולחזק לבבות, איך? ועשו לו נזקים שהוא לא יכול למסכן, בלי ילדים הבן אדם. אבל כולם הבנים שלו, זה התלמידים שלו. אבל בואי נה, לא נשאר לך כלום. לא, אני מתחיל מההתחלה. אני מתחיל מההתחלה. ועל זה אמר רבי עקיבא, אומר את הגמרא, בבוקר זרז עריך, ומביא את הפסוק של שלמה המלך, ולית ערב אל תנח ידיך. לימד אדם ילדים בצעירותו, ילמד בזקנותו. הביא ילדים בצעירותו, הביא בזקנותו. כי אתה לא יודע מי יצליח. זהו זה. חשבתם על נוח בטבע? חשבתם על זה? נוח בטבע? ודאי, תחשבו על זה. אתה מכיר את יהוד? אתה מכיר את העיר שלך? אתה מכיר את העיר שלך אור יהודה? אתה מכיר את העיר שלך בת ים? לא משנה איפה אתה גר? אתה זוכר, אתה מגיע הביתה, אתה זוכר, פה יש מקולת, פה יש בניין, פה יש בניין, פה גר מוטי, פה גר רפי, פה גר יוסי, פה גר מומו, פה גר לולו, לא יודע איזה שמות. בסדר? פה גרים. אתה אומר לעצמכם, רבותיי, נוח זוכר כל בניין לפעמים הוא מונח ומי הגר שם. הוא יוצא מהטבע, אתם יודעים מה הוא רואה? אדמה מפוצצת, אין כלום, אין רחובות, אין בני אדם, אין כלום. הכל חול, חול והכל שממה. איך אתה יורד לעולם ומתחיל עולם מחדש? ספרו לי יותר. איך? ויחל נוח איש האדמה והייתה הקרן. צריך לשתות יין כדי להירגע. אבל הוא מתחיל את הכל מההתחלה. אתם יודעים איזה כוח צריך פה? זה רק אחד שאוחז בקדוש ברוך הוא. אין מציאות אחרת. זה רק אחד שאוחז בבורא יתברך באמונה אינסופית. יש אנשים שיש להם טראומות מהעבר, תשמע, אני לא יכול להתחזק, זה עשה לי ככה וזה עשה לי ככה, הלו! עשו לך יותר מה שעשו הגרמנים? ספר לי אתה! עברת טראומה יותר גדולה מרבי עקיבא? ספר לי אתה, אני רוצה לדעת! לא משנה מה שעשו ולא עשו! איפה אתה אוחז היום, בן אדם? עזוב את העבר, העבר מת, אני פטמד, מה היה לך? מה אכפת לי עכשיו? מה עכשיו, בן אדם? תרים את עצמך! לא, תראה, נפלתי, נפלתי, קמתי! 7 יפול צדיק וקם, ו7 זה לא 7, זה 700 ו7,000 ו7 מיליון. תתחיל בוקר חדש מחר. מחר תיפול, תתחיל מחרתיים עוד פעם בוקר חדש. תיפול, תקום, עד שתעמוד על הרגליים, אל תוותר. משמעת עצמית. זה לומדים בגיל קטן.
אשרי מי שאבא שלא לימד את זה מכל קטן. יש כאלה שאבא לא לימד אותם, אז אתה תעשה לעצמך עבודה עצמית, בית ספר של החיים. אבא לא לימד אותי, התורה תלמד אותי. שמע בני מוסר אבי חבלתי תוש תורת אמך, זה תורה שלנו, תורת אמך נתן לנו. בוא ניקח את זה, GPS לחיים. סיפרתי לכם פעם על אותו ילד. היה סמינר, סמינר של ערכים. אתם יודעים, בסמינר של ערכים יש כל מיני קטעים. כל מיני קטעים של אנשים כאלה וכאלה, כל מיני סוגים. אז לפעמים האישה באה, האישה רוצה והבעל רוצה לבוא איתה, בסוף הוא בא עם האישה כי אשתו רצתה שהוא יבוא והוא בכלל לא רצה לבוא, הפוך, האישה לא רצתה והבעל רצה. אז אחד מספר שהיה סמינר של ערכים, והיה איזה בעל אחד הגיע, אמר לרבנים, אל תשגעו לי את הרוח, אני לא רוצה לשמוע אתכם, אני באתי עם אשתי רק בשבילה, אני לא רוצה את השטויות האלה, תעזבו אותי, אני לא, אל תקראו לי להרצאות, אני לא מוכן לבוא בכלל, אני יושב בחדר, נהנה מהמלון, תרדו ממני. נגמר את השבת. יש מוצא שבת סימפוזיון, כל אחד מספר על עצמו, אם הוא חזר בתשובה, לא חזר בתשובה, אם הוא חזר, שהוא חזר בתשובה, איך הוא מתחזק, מה הוא לקח לעצמו. אז יש אנשים שמספרים, וואו, אני חזרתי בתשובה, וממה התלהבת במיוחד? הרבנים מנסים במשך השבת לדבר עם אותו יהודי, אין עם מי לדבר. תרדו ממני, ביקשתי מכם מההתחלה. מגיע מוצא שבת. הרבנים אומרים, יש פה מישהו שרוצה לעלות לדבר? וואלה, ויצא העגל הזה. אותו אחד שלא רצה להיות בסמינר, מרים את האצבע, הרבנים חושבים שהוא מסתלבט. די, נו, מספיק. מספיק, עשית את הפתיחה, שכן נכנסת לזה גם דמר. אומר, אני ברצילות רוצה לספר לכם מה גרם לי לחזור בתשובה. תשובה? כן, תתפלו, אני חוזר בתשובה. קיבלתי על עצמי תשובה. וואו. לא, לא, אתה רציני? כן. אני יכול לעלות? אומרים, בבקשה. כולם עמומים, אתם יודעים, זה הכי, כאילו, בואי לבן אדם שאמר, לא רוצה לשמוע. היה בחדר, מי יחזר אותו בתשובה? עכביש אולי, מה רע, אני יודע מה. לך תדע מה רע, אולי בא אליו בלילה, מלאך המוות, אליהו הנביא, מי יגיע אליו? אתם יודעים איזה רב פה החזיר אותי בתשובה? כל הרבנים מסתכלים אחד על השני, אתה דיברת איתו? אמרו, לא. אתה דיברת איתו? אמרו, לא. אולי בלילה באת, חנקת אותו? אמרו, לא. מה עשית? מישהו פה מקובל? מה עשית? כל אחד מסתכל על השני, לראות? כל אחד אומר, לא אני. אומר הרב, אני אגיד לכם מי החזיר אותי בתשובה פה, הרב הזה. הוא מצביע שם על ילד בן 3.5-4. זה בהגלל גם הוא השתגע. זה לא נורמלי. הילד הזה יעזור לכם תשובה. אמר, ואני מבין שאתם לא מבינים מה אני אומר, ואני נראה כל הזמן, לאורך כל הדרך קצת משוגע, כי אני מבין שהסיטואציה לא מתאימה. אני בכלל לא הייתי, ואני אומר לכם, הילד, אז אני אסביר לכם. אתם רואים את הילד החמוד הזה? מפאות הבלונדיני החמוד הזה? הוא אומר, באתי אליו בשבת. אמרתי פה במסדרון, היה לי שוקולד, מאוד התלהבתי מהילד הזה, הוא ילד יפה, בן פורת יוסף חמוד. הוצאתי מהכיס שוקולד טובלרון, אתה יודע מה זה? זה שוקולד צרפתי, זה מכפר על כל העוונות. אין דברים כאלה. הוצאתי את החפיסה, החפיסה הגדולה, יפה, נתתי לו ביד. ילד שמקבל כזה דבר כזה, זה באוויר הוא חוטף. אומר, הוא השתכל עליי, בזהירות הוא בחן אותי, הוא לקח את החפיסה. אני לא מבין למה הוא לא לוקח. הוא עושה ככה. הוא פונה לאבא שלו, אומר לו, אבא, תבדוק, זה קשה. אומר, אבא הסתכל, ואמר לבן שלו, הרב, זה הרב הזה, הבן שלו, אמר לו, תגיד לדוד תודה רבה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. אז הוא אומר, אבא אמר לי תודה רבה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. הוא החזיר לי את זה. הוא אומר, קיבלתי את השוק של החיים שלי. הוא החזיר אותי בתשובה. אם ילד כזה קטן, בחינוך תורני מסוגל לשלוט על שוקולד, לא לאכול אותו כי יודע שזה לא טוב, קניתם אותי. אומר, אני יודע על נכדים שלי, שאם היו מקבלים את השוקולד הזה, אתה צריך להרוג אותו בעירייה כדי להוציא את זה מהיד שלו. אין הצעה. הוא יהפוך את העולם, הוא ישתולל, הוא יצרח. מה הכל לא קשר, כן קשר, לא שלנו, אפילו אם זה לא שלו, והוא לקח למישהו, אין לך להוציא את זה מהיד שלו. איך? מגיל קטן הוא לומד, אסור. זה לא. הוא יודע לקבל את הלא כבר מגיל קטן. היום רבותיי בכלל, פעם עוד אצל החילונים אפילו, כשאני הייתי ילד, היה חינוך. היום, הוא רוצה, תן לו. הוא רוצה, תן לו. זה היום נהיה חינוך של אמהות, אמהות פוסטמות כאלה. תן לו. אבל הוא בוכה. אז מה אם הוא בוכה? הוא בוכה, תן לו, מסכן! אז מאיפה באה המילה המטומטמת הזאת, מסכן? אמא שלי הייתה אומרת, הוא בוכה? עכשיו תבכה. שיהיה לך על מה? ככה היינו, ככה גדלנו.
אם הוא בוכה, אז מה, הוא מוריד יהלומים? יוצא לו דמעה עוד שיבקי, ילמד. זה היה מילים. הוא לא, רבותיי, ככה גדלנו. מה הבלבול אמר? הוא בוכה. וואי, שם יצילנו. שלא ימות חס ושלום. אז הוא בוכה. אם לא בוכים, לא גודלים. מה אתה רוצה? שלא יבקה? שיבקה. שיבקה. עדיף שיבקה היום, מאשר יבקה מחר. היום הוא יבקה והוא ילמד שלא כל מה שהוא רוצה הוא מקבל. יש ילדים, רבותיי, זה נשק. ילד למד שהבכי זה נשק, אכלת אותו. יש כאלה הורים, אתה רואה אותו בוכה? הוא לא מתייחס אליו בכלל. בכה פעם, בכה פעם, אני רואה שזה לא הולך, שורף מהדמעות. גם לא טעים בפה. תשמע, הנשק הזה לא עובד, אני מחליף אותו. נעשה משהו אחר. שוגע, לך הביתה, תפקס, מה אתה בוכה? ההורים שלנו לא התרגשו, רבותיי, זה היה המציאות של החיים. איפה אנחנו חיים היום? ספרו לי. כשהילד שולט על ההורה, אני רוצה, אתה תקנה לי, אז אתה תקנה לי? וכשהוא קטן זה רוצה דברים קטנים, שהוא גדול. אני רוצה אופנוע. טוב שאתה רוצה. אתה קונה לי. אני לא קונה לך. סמי, תקנה לו. מכירים את האימהות האלה? תגיד לי, מה תקנה לו? מאיפה אני אביא כסף? בסדר, אנחנו נתרגן, אז הלוואה. למה? מי? מה? מו? על מה? אין שכל. הוא רוצה אופנוע, אבל אופנוע זה מסוכן. אז תן לו, הוא רוצה. אתם שמעתם כמה מקרים משמעים עם האופנועים האלה? זה פחד עם מי. הוא רוצה. כאילו, אתה אכזרי. רבותיי, תדעו לכם, זה אדם אכזר. אני מוכן לשחרר רק שהוא יעזוב אותי. אני לא רוצה לסבול שהוא יציק לי, אז אני משחרר לו אופנוע, שיערג רק שלי יהיה שקט. תגיד לי, אתה רציני? מה זה? אני בתור אבא צריך לעמוד על שתי רגליים אחרות. אדוני, אין! אין! אני לא אתן לך את הכלים השפיט הזה. אין לי כסף, לא תקבל! על מה ולמה? ותדעו לכם, רבותיי, דווקא הילדים שהכי מקבלים הרבה, זה הילדים שהכי מזלזלים. ואותם ילדים שההורים עצרו אותם וידעו לתת להם בזמן, מה שנקרא, תזמון נכון, עכשיו קבל, עכשיו לא קבל, עכשיו קבל, עכשיו... זה ילדים שיודעים להעריך את ההורים שלהם. וככה זה עובד. זה כבר נהיה מובן מעיניו, וכשאתה לא נותן פעם אחת קמצן כזה, כל החיים קיבל נעל אבא שלו. כל החיים נתת לו קמצן, לא ידבר איתו בחיים. מה? כל החיים נתתי לך פעם אחת לא קיבלת. הוא לא ידע לקבל את הלא. תדעו לכם, זה ילד שפעם אחת בחיים לא ילך לו, הוא יישבר נפשית, הוא יצטרך טיפול נפשי. הוא לא יודע לקבל את הלא. רבותיי, צריכים ללמוד לקבל את הלא גם המורה בו, גם כשהוא אמר לך לא. תראה, נתתי מעצמי והשם לא נתן לי. חתיכת טיפש, השם לא נתן לך, אתה לא נושם? תגיד, אתה יכול להסביר לי למה זה קרה? למה הוא לקח לי? תגיד, תודה שלקח לך הוא את מה שלקח, והשם לא לקח לך את הנשמה. לך תדע מה תמורת מה. וזה אני אסיים, סיפרתי לכם פעם, אחי הרב דניאל סיפר לי, אומר, הוא הלך פעם בפרדס כץ, אז הוא רואה איזה אחד שוטף את האוטו שלו בשבת. הוא עושה איסורי דאורייתא בשביל האוטו, שוטף אותו, שחיטה, ואל תשאלו, השם יצילנו. אז הוא אמר לו, שבת, מה? הוא אמר לו, תראה כבוד הרב, אם פעם אני הייתי מעמיד באלוקים, עכשיו אני כבר לא מאמין בו. הוא לא חרן שאלה, מה קרה? מה, הוא ביעס אותך עד כדי ככה? כאילו, מה? אמר לו, תשמע, אתה יודע איזה מצווה גדולה עשיתי? אתם מכירים את אלה? אתה יודע איזה מצווה גדולה עשיתי? איזה מצווה? נסעתי לבבא סאלי. או, מצווה גדולה. אני ואשתי. יפה. והתפללנו. מצוין. ועשינו שם על האש. זה בכלל, עשיתם כבר קורבן. וחזרנו. מעולה. ואחרי זה, הוא מספר לו שאשתו נפלה מהמטיה ושברה את הרגל. נו, אז איפה אלוקים? איזה קושייה? זה אפילו רבי עקיבא איגר לא מרשה. רבי עקיבא איגר לא יודע לקשות קושיות כאלה. איפה אלוקים? אמר לו, אחי, תראה, יכול להיות שאם לא היית נוסע לבבא סאלי, אשתך אתה נופלת ומתה. בגלל שעשית בבבא סאלי, עשו לך הנחה, או רק שברו לה את הרגל. אומר לו, וואלה, על זה לא חשבתי. למה אתה חשבת פעם? למה עצרתם פעם לחשוב? מישהו פעם עוצר לחשוב? בבלים את המוח. איפה אלוקים? מה זה איפה אלוקים? איפה אלוקים היה בשואה? אני רוצה להגיד לגלות חסוד. מפחיד לדבר על השואה. אני רוצה לגלות חסוד. השואה זה אחד המקומות הכי מפחידים לראות את האלוקות בדרך הכי מפחידה בעולם. רבותיי, איך הגרמנים לא חיסלו אותנו? זה היה רגע לפני הסוף. ודווקא מתוך הריקבון הגדול הזה של השואה צמחה למדינה, תסתכלו מה שנעשה פה. זה חמצה בתוך העיניים של הגרמנים. לנאצים. תראו מה צמח פה. 71 שנה, תסתכלו מה שנעשה פה. מהשממה, תסתכלו מה נעשה פה. לא ינוב ולא ישן שומר ישראל. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר.
רבותיי, החיילים האלה שנפטרו, שנפלו בגבולות, קדושים. ואנחנו יכולים להעלות את זכרם על נס על ידי תורה, על ידי מצוות, על ידי עוד ילד יהודי שילמד תורה. כי החייל הזה נפל בשבילו. כי החייל הזה מסר את נפשו בשביל שעוד ילד יהודי ילמד כאן מה זה תורה ומה זה יראת שמיים. כי הוא שומר על ארץ ישראל. למה הוא לא שמע על אוגנדה? כי הוא יודע מה זה ארץ ישראל. והכוח של ארץ ישראל, רבותיי, זה לא בגלל שזה מדינת ישראל כחול לבן. לא. בגלל שזה קודש. קדושה יש בארץ ישראל. טהרה יש בארץ ישראל. כאן זה המקום הגדול בעולם. גבוהה מכל הארצות היא נקראת. מהבחינה הרוחנית שלה. כאן נמצא ירושלים ובית המקדש וקודש הקודשים. לכן אחים יקרים כל אחד מאיתנו ידע. יש לנו זכות גדולה. זכות גדולה. יום העצמאות. בפתח. וואי, אנשים מנגן, הלו. תודה לקדוש ברוך הוא, לך לשיעורי תורה, יש לך ברבירה ותחד יום. טוב, המשפחה לוחצת, לא נעים. יש מצבים, אין מה לעשות. רוצים לעשות על האש, יש כאלה שאם אתה לא עושה איתם על האש, אשכרה חיללת יום טוב. אתה חייב מיטה. מה זאת אומרת? איך לא עשית נפנף? במשפחה מקפידים עליך, אח שלי. אל תפגע בהם. אין בעיה. נלך איתם. תגיד להם, חבר'ה, שעה אני בא איתכם, עושה על האש, נאכל, נשתה, תראות, כמה יש. יש כאלה יושבים ליד המנגל, כאילו זה מצוות היום. עד שלא רואים שקיעה, אסור לזוז מהמנגל. תגיד, איפה זה החוקים האלה? קום, לך לבית כנסת, לך תלמד משהו, מה אתה מעבול. אני מסתובב בארץ ביום העצמאות, רבותיי, אתם לא מבינים, מסתובב מהצפון לדרום, נוסע, אבל אתם לא מבינים מה נעשה, אני מתרגש, אתה רואה אנשים יושבים ולומדים, זה לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים, אני אומר, החילונים צריכים לשלם לדתיים כסף. בזכותם יש להם מקום בפארק, אם לא היינו עושים ברברה, הם לא היו יכולים לנשום. תראה, כל אלה היו באים לפארק, אם היה הולך, הולכים מכות. גם כך הולכים מכות, אנשים באים שבוע קודם, תפוס מקום. מאות, אתם יודעים, אנשים באים בלילה. הולכים, בונים אוהל, אחד בא בלילה, אומרים, אתה באת מאוחר, אתה רציני. זה באים, בתחילת ספירת העומר לפה, מה אתה, עכשיו אתה מגיע. איפה אתה הגעת מאוחר, חושב שהוא יקדים. אתה מאוחר, אתה מהמאחרים. עשית מנגל, שימחת את המשפחה, נתת להם את שלהם, מי עזבו אותך? לך! מה אתה יושב שם? מה אתה יושב שם? מושב ליצים לא יושב. מה זה מושב ליצים? כל מקום שאין בו דברי תורה, סבא בלילים, תמר, זה מושב ליצים. לא דווקא שיושבים, לך, לך ללמוד. מה יש לך לעשות? יש אנשים שעובר לידם ברחוב, חג שמח. יש טיפשים, מה עושים? חג, איזה חג. בשביל מה עשית את זה? תגיד לי, טיפש. אני אומר לכם את האמת, מי שעובר לידי ברחוב חג שמח, חג שמח. אני מוכן להגיד לו שנה טובה, צום קל, מה שאתה רוצה אני אגיד לו, מה אכפת לי? מה זה עולה לי כסף? למה אתה רב עם בני אדם? למה אתה צריך שסנאו אותך? תהיה דתי, תהיה חרדי, תהיה שאתה... תשווה דעתך אליהם, עכשיו אתה לא חנך אותו. חג שמח, עשית קידוש, אל תשכח הבדלה בלילה, מה אכפת לי מה יעשה, בסמים, עם בסמים, צריך לעיין, צריך בסמים, לא צריך בסמים, עם נר, בלי נר, לא משנה, מה אכפת לך, עולה לך כסף? שנה יש כולה, זה מוקדם. הקדימו את החג, יש כאלה, עושים חג בשבת גם, יש עניין. בסדר, מה אכפת לי? זה מפריע לי, יש לי בעיה עם זה. עצם העובדה שביום הזה, רבותיי, רבים מעמי הארץ מתייהדים, יושבים ולומדים תורה, יום גדול לשם. אני אומר לכם, יום גדול לשם, באמת. יום גדול לשם מתברך. יש הודעה גדולה. כולנו יחד בזאת שנתחזק, נזכה לגאולה שלמה, בקרוב בימינו, אמן ואמן. ויהי רצון שכל הדברים שאמרנו, יהיה לו נשמת עופר בן דליה, וגם לו נשמת כל החיילים והחללים, ונפגעי פעולות האיבה, וכל כל אלה שהיו בשואה, וכל מי שאין שאומר להם קדיש, כולם, בזאת שמתברך הדברים שאמרנו נשמתם, והקדיש שנאמר, והתהילים שנאמר, וכל מה שכל התפילה, בעזרת שם התפילה שהיום התפללו פה גם כל הקדישים, יהיו לנו נשמתם הטהורה, תהיה נשמתם צרורה וצרור החיים, אמן, כן יהי רצון, חזקו ואימצו.